מה הקשר בין צבעים, יצירתיות וסביבת העבודה שלכם? זה לא סוד שצבעים יכולים לשנות את המצב רוח שלנו, אבל יש שני צבעים שיכולים להגביר את היצירתיות שלכם. הראשון הוא הצבע הכחול, והוא אידיאלי עבור סביבת עבודה. הצבע הכחול משפר לטובה תקשורת, אמון ויעילות. בנוסף, הצבע הכחול הוא גם מרגיע באופן טבעי, וגם עוזר לנו לקבל רעיונות חדשים. לדברי החוקרים, הצבע הכחול עוזר לאנשים לחשוב מחוץ לקופסה. מכיוון שכחול מזוהה מאוד עם טבע, שלווה, הצבע נוטה לעזור לאנשים להרגיש יותר בטוחים בסביבה שהם נמצאים בה, וגם להיות יותר יצירתיים. הצבע השני הוא הצבע הירוק. הוא מגביר הרמוניה, איזון. אני אתן לכם כמה רעיונות ליישום מסביבת העבודה שלי. למשל, הציצים ירוקים, אביזרים בצבע ירוק על שולחן העבודה, כמו עכבר בצבע ירוק, יש לכם? באחד המחקרים שבדק את הקשר בין צבעים ליצירתיות, החוקרים מצאו כי קירות כחולים, כן, קירות כחולים, הם סביבה אידיאלית ליצירתיות. ומחקר אחר מצא כי קירות ירוקים מדרבנים חדשנות ומשפרים את הביצועים היצירתיים של אנשים. אז האם יש לכם פריטים בצבע כחול או ירוק בסביבת העבודה שלכם? כאן יפית בשבקין, ניפגש בטיפ הבא. בינתיים, אל תשכחו להשקות את העציצים במשרד, בבית או בגינה.